אוקיי, אנחנו בסדרה על אליהו הנביא, אני מאוד מקווה שהיום נספיק לגמור את זה, למרות שיש המון אינפורמציה, אני אנסה בכל זאת לגמור את זה היום, כי השיעור הבא יהיה אחרי החגים, כלומר בשנה הבאה, אז בעזרת השם, אז זה יהיה מין מרווח גדול מדי. אבל מעוניינים בעוד שיעור לפני ש... בסדר, נראה, נראה. בכל מקרה, אנחנו בפרקים שמתארים את פועלו של אליהו הנביא, בספר מלכים, סוף ספר מלכים א' ושני הפרקים הראשונים של מלכים ב'. אז אחרי שראינו שאיזבל הפכה אותו למבוקש והוא בלח לבאר שבע ואחרי זה נדד לכיוון מדבר סיני, הר סיני, והיה לו שם את החיזיון שבו הקדוש ברוך הוא אומר לו לך תמנה את חזאל למלך על ארם, את יהוא בן נמשי למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט תמשך לנביא תחתיך. עכשיו, הפרק הבא, שני הפרקים האחרונים של מלכים א', הפרק כ"א עוסק בסיפור של נבות. בואו נראה את הסיפור של נבות למי שלא זוכר, כי יש לזה השלכה לעניין של היעלמותו של אליהו, בהמשך נראה. ויהיה אחר הדברים האלה. כרם היה לנבות הישראלי אשר בישראל אצל היכל אחאב מלך שומרון. מרכז הממלכה היה בשומרון, אבל לאחאב היה ארמון, וההיכל הזה, ארמון, בישראל. בסמיכות לארמון היה שטח אדמה, שדה, שהייתה שייכת לנבות הישראלי. יהודי. בואו נראה מה קרה. וידבר אחאב אל נבות לאמור, תנה לי את כרמך, ויהי לי לגן ירק, כי הוא קרוב אצל ביתי, ואתנה לך תחתיו כרם טוב ממנו, אם טוב בעיניך, אתנה לך כסף מחיר זה. ויאמר נבות אל אחאב, חלילה לי מהשם איתי את נחלת אבותיי לך, זה נחלת אבותיי, זה שייך לשבט שלי, ולמשפחה שלי, אני לא מוכר את זה בשום סכום שבעולם, לא מוכן. ויבוא אחאב אל ביתו שר וזעף על הדבר אשר דיבר אליו נבות הישראלי ויאמר לא אתן לך את נחלת אבותיי וישכב על מיטתו ויסר פניו ולא אכל לחם. הוא היה ממש מצוברח, זה ממש הכניס אותו לדיכאון. ותבוא אליו איזבל אשתו ותדבר אליו מה זה רוחך שרה ואינך אוכל לחם. וידבר אליה כי ידבר אל נבות הישראלי ואומר לו תנה לי את כרמך בכסף או אם חפץ אתה אתנה לך כרם תחתיו. ויאמר לא אתן לך את כרמי. ותאמר לו איזבל אשתו, אתה תעשה מלוכה על ישראל. מה זאת אומרת שהוא מסרב לך? אתה מלך. קום אכול לחם ואיתה ליבך, אני אתן לך את כרם נבות הישראלי. אז בואו נראה מה קרה כאן. ותכתוב ספרים בשם אחאב, ותחתום בחותמו, ותשלח ספרים אל הזקנים, ואל החורים אשר בעירו היושבים את נבות. הזקנים זה היה האנשים המקורבים, כלומר חשובי העם המקורבים לשלטון. הזקנים והחורים, חורי הארץ זה האנשים העשירים. והיא שולחת להם עכשיו מכתב בשם אחאב. איזבל שולחת להם מכתב בשם אחאב, ראשי העיר. ותכתוב בספרים לאמור, כי תראו צום והשיבו את נבות בראש העם. והושיבו שם שניים אנשים בני בלי יעל נגדו, ויעידו לאמור, ברכת אלוהים ומלך. והוציאוהו, וסקלוהו, וסיקלוהו וימות. ותעשו כינוס, אסיפה, תשימו את נבות בראש העם, ושני אנשים יבואו ויעידו שהוא קילל את אלוקים וקילל את המלך אחאב, והואיל וכך הוא מורד במלכות ודינו מוות. זאת אומרת, זה היה עלילת שער, עלילת דם. ויעשו אנשי עירו הזקנים והחורים אשר יושבים בעירו כאשר שלחה להם איזבל כאשר כתוב בספרים אשר שלחה להם. קראו צום וישיבו את נבות בראש העם. ויבואו שני אנשים בני בליעל וישבו נגדו ויעידו אנשי הבליעל את נבות נגד העם לאמור. בירך נבות אלוהים ומלך. ויוציאו מחוץ לעיר ויסקלו באבנים וימות. זאת אומרת, הם היו צריכים עילה משפטית, כלומר, לכאורה המלך אחאב הוא מלך, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, נכון? והאמת היא שהמפרשים שואלים יותר מזה. כתוב שמלך פורץ לו דרך, הוא יכול לקחת שדה של מי שהוא רוצה. מה פה הבעיה? מה פה הסיפור? למה צריך לעשות את זה בצורה כזאת? אז מסתבר, אומרים המפרשים, שהמלך יכול לקחת את הפירות של השדה בשביל
במצב חירום לתת אספקה לצבא. אז הוא יכול לקחת פירות של מישהו. הוא לא יכול לקחת את השדה עצמו. או אם צריך את הדרך כדי לפרוץ דרך למלחמה, אז הוא יכול להחרים או לעכל את השדה. במקרה הזה לא מדובר על זה, מדובר על כך שהוא רצה להרחיב את הגינה שלו, והוא רצה את הכרם של נבות. ולכן הוא לא יכל לעשות את זה, והוא היה צריך סיבה משפטית, ולכן איזבל ארגנה את כל העלילה הזאת, היא שכרה או לא שכרה, פשוט נתנה הוראה לשני בני בליעל, שיעידו עדות שקר, והם העידו בפני הזקנים. עכשיו, הזקנים לא ידעו, הזקנים באמת חשבו שהוא באמת קילל. זאת אומרת, זה לא היה מתוכנן איתם. והם הוציאו אותו להורג, סקלו אותו באבנים. אז למי שלחה את הספרים האלה, לא ברור? לשופטי העיר, לזקני העיר. היא שלחה להם? התכנסו. אוקיי. אוקיי, ויהי כשמוע, וישלחו אליזבל לאמור, סוכל נבות וימות. כלומר, הוא נסכל. ויהי כשמוע איזבל כי סוכל נבות וימות, נבות וימות, ותבוא איזבל אל אחאב, קום רש את כרם נבות הישראלי, אשר מאין לתת לך בכסף, כי אין נבות חי כי מת. ויהי כשמוע אחאב כי מת נבות, ויקום אחאב לרדת אל כרם נבות הישראלי, לרשתו. ועכשיו אליהו, שכבר נעלם או ברח, הוא היה במדבר סיני, נכון? הקדוש ברוך הוא אומר לו, בפסוק י"ח, קום רד לקראת אחאב מלך ישראל אשר בשומרון, הנה בכרם נבות אשר ירד שם לרשתו. ודיברת אליו לאמור, כה אמר השם, הרצחת וגם ירשת, זה המקום של הביטוי, הרצחת וגם ירשת. אז כך תגיד לו, הרצחת וגם ירשת, ודיברת אליו לאמור, כה אמר השם, במקום אשר לקקו הכלבים את דם נבות, ילוקו הכלבים את דמך גם אתה. ויאמר אחאב אל אליהו המצאתני אויבי, ויאמר מצאתי, ירא נתמכרך לעשות הרע בעיני השם. הנני מביא אליך רעה וביארתי אחריך, כלומר, לא יישאר ממך וממשפחתך שום דבר, והכרעתי לאחאב משתין בקיר ועצור ועזוב בישראל. כלומר, גם כלב לא יישאר ממשפחת אחאב. ונתתי את ביתך כבית ירבעם בן נבט וכבית בעשה בן אחיה אל הכעס אשר הכעסת ותחתי את ישראל. וגם לאיזבל, הוא אומר, יש לי עוד מסר, גם לאיזבל אשתך. וגם לאיזבל דיבר השם לאמור, הכלבים יאכלו את איזבל בחיל ישראל. המת לאחאב בעיר יאכלו הכלבים, והמת בשדה יאכלו עוף השמיים. רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני השם, אשר הסת אותו איזבל אשתו. ויתעב מאוד ללכת אחרי הגילולים ככל אשר עשו האמורי, אשר הוריש השם מפני בני ישראל. עכשיו, התגובה של אחאב ראינו גם קודם לכן, אם אתם זוכרים, בפרקים הקודמים, כשאחאב מקבל מסר מאלוקים, אז הוא ככה, כאילו נרתע, הוא לא חוזר בתשובה, אבל למשל, הוא היה מוכן להביא את נביאי הבעל לדיבייט הזה, שבסוף, בסופו של דבר, אליהו הכחיד את נביאי הבעל. גם כאן, תראו מה הוא אומר. ויהי כשמוע אחאב את הדברים האלה, ויקרע בגדיו, וישם שק על בשרו, ויצום וישכב בשק, ויהלך את. ויהי דבר השם אל אליהו התשבי לאמור, הראית כי נכנע אחאב מלפניי? ירם כי נכנע מפניי, לא אביא הרעה בימיו, בימי בנו אביא הרעה על ביתו. כלומר, כל מה שאמרתי יתקיים, רק לא בימיו, זה יקרה בימי בנו. כן? זה הפרק הזה. הפרק הבא, הפרק האחרון בספר מלכים, מלכים א', מדבר לכאורה על אירוע פוליטי. לא קשור לעניין, אבל בהמשך נראה שהכל קשור. וישבו שלוש שנים, אין מלחמה בין ארם ובין ישראל. אנחנו זוכרים שהיה מלחמה בין בן הדד לבין אחאב, והוא שחרר אותו את בן הדד, נכון? שלוש שנים לא הייתה מלחמה. והיא בשנה השלישית, וירד יהושפט מלך יהודה אל מלך ישראל. יהושפט היה מלך צדיק, צריך לדעת. הוא היה מלך יהודה והוא היה מלך צדיק. וירד יהושפט מלך יהודה, למה וירד? כי הוא היה בירושלים. לירושלים עולים, מירושלים יורדים, אז הוא יורד לשומרון. וירד יהושפט מלך יהודה למלך ישראל, ויאמר מלך ישראל אל עבדיו, הידעתם כי לנו רמת גלעד ואנו מחשים לקחת אותם מיד מלך ארם? יש לנו שטח שאנחנו צריכים לשחרר מידי הארמים, בואו נשחרר את זה, נצא למלחמה. ומי זה היה? עדיין היה זה אחאב המלך? כן, כן. ויאמר אל יהושפט, אתה לך איתי למלחמה, רמות גלעד, ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, כמוני כמוך, כעמי כעמך, כסוסי כסוסך. כן, אנחנו נשתף פעולה, יהודה וישראל, נגד במלחמה הזאת. אבל, הואיל ויהושפט הוא מלך צדיק, לא מוצאים סתם ככה את עם ישראל למלחמה.
צריך לשאול בנביא, צריך לשאול את הקדוש ברוך הוא אם באמת כן או לא. ויאמר יהושפט למלך ישראל, דרוש נא כיום את דבר השם. תבדוק מה השם אומר על זה. אני מוכן לצאת איתך למלחמה, אבל אני רוצה אישור. ויקבוץ מלך ישראל את הנביאים כ-400 איש. ויאמר אליהם, האלך על רמת גלעד למלחמה עם מחדל, ויאמרו, עלה וייתם השם ביד המלך. עכשיו, הנביאים האלה הם הנביאי הבעל, נביאי האשרה, נביאי הבעל וכחדו. כן? אז הם אמרו לו, כן, אלה היסמנים שתמיד אומרים מה שהמלך רוצה לשמוע. כן, תלך. עכשיו, הם נביאים, כאילו יש להם סמכות, אז הוא בא ליהושפט עם הסמכות של הנביאים האלה. יהושפט יודע שהם רבנים רפורמים. אז הוא אומר לו, תגיד, יש פה בן אדם אחד רציני יותר, איזה אורתודוקס, כן? ויאמר יהושפט אל מלך ישראל, דרוש נא כיום את דבר השם, ויקבוץ מלך ישראל את הנביאים כ-400 איש, ויאמר אליהם, הילך על רמת גלעד במלחמה עם מחדל, ויאמרו, עלה וייתן השם ביד המלך. ויאמר יהושפט, האם פה נביא להשם עוד ונדרשה מאותו? ויאמר מלך ישראל ליהושפט, עוד איש אחד לדרוש את השם מאיתו, ואני סמתיו, כי לא יתנבא עליי טוב, כי אם רע. מי זה? מיכאי הוא בן ימלה. ויאמר יהושפט, אל יאמר המלך כן. כאילו הוא מאשים אותו בזה שהוא תמיד נגטיבי, ולא משנה כמו הוא ישאל אותו, תמיד יגיד לו רע. אז אומר יהושפט, אל תגיד ככה. הנביא אומר מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו להגיד. הוא לא... אין פה איזה עניינים של נגיעות אישיות, כמו שאתה מאשים אותו בזה. טוב, ויקרא מלך ישראל לסריס אחד ויאמר, מהרה מיכאי הוא בן ימלה. ומלך ישראל יהושפט מלך יהודה יושבים איש על כיסאו מלובשים בגדים בגורם פתח שער שומרון וכל הנביאים מתנבאים לפניהם. ויעש לו צדקיה בן כנענה קרני ברזל. ויאמר כה אמר השם באלה תנגח את ארם עד כלותם. צדקיה בן כנענה היה מנביא האשרה, היה נביא שקר. עכשיו הנביאים, גם נביאי ישראל וגם הנביאים האמיתיים וגם נביאי השקר היו עושים כל מיני דברים סימבוליים כדי להוכיח את הנבואה שלהם. אז הוא עשה לו קרני ברזל, שם אותו על הראש, הוא אומר לו, אתה רואה, אתה תכחיד את ארם, אתה תנצח את המלחמה. כך אמר צדקיה בן כנענה. וכל הניבאים ניבאים כן לאמור, עלי רמת גלעד והצלח ונתן השם ביד המלך. והמלאך, כלומר השליח, אשר הלך לקרוא את מיכאי, הוא דיבר אליו לאמור, הננה דברי הנביאים פה פה אחד אל טוב אל המלך, הנה דברך כדבר אחד מהם ודיברת טוב. ומה, מה הם עושים? שהם כבר רוצים, כלומר הוא נאלץ להידרש לנביא טוב, והוא שולח את השליח ואומר לו, תשמע, אל תפשל הפעם, כולם אומרים שזה בסדר, תגיד אם אתה שזה בסדר, למה אתה צריך תמיד להיות אחרת, אז בוא תתיישר איתם. מזכיר לי משהו. משהו מזכיר לי משהו, נכון? רוצים כבר, רק בוא תהיה ליברל. קורה גם בימינו. זה כל הנביאים איתם. הבעיה היא שמיכאי הוא לא היה נביא איתם. ותראו מה קרה. ויאמר מיכאי הוא חי השם, כלומר הוא נשבע בשם השם, כי את אשר יאמר השם אליי אותו אדבר. ויבוא אל המלך. ויאמר המלך אליו מיכאי הוא הנלך אל רמות גלעד למלחמה עם נכדל, ויאמר אליו עלה והצלח, ונתן השם ביד המלך. הוא אמר לו את זה בסרקזם. עלה והצלח, לך. אתה רצית ללכת, נכון? הנביאים אומרים שכן, תלך. אתה לא באמת רוצה לשמוע מה נכון, נכון? עלה והצלח. אבל הוא לא אמר שהוא יגיד רק מה שהשם אומר לו? רגע, אבל הוא אמר את זה בציניות, כלומר, וזה היה ברור שזה ציניות. ויאמר אליו המלך, עד כמה פעמים אני משביעך אשר לא תדבר אליי רק אמת בשם השם? ויאמר, ואז הוא אומר לו, אוקיי, אתה רוצה לדעת מה באמת הנבואה פה? ויאמר, ראיתי את כל ישראל נפוצים אל הערים, כצאן אשר אין להם רועה. ויאמר השם, לא אדונים לאלה, ישובו איש לביתו בשלום. מה הוא התנבא כאן? שהם יצאו למלחמה, וכל החיילים שיצאו למלחמה יחזרו בשלום, חוץ מהמלך. המלך הוא הרועה. הרועה, כלומר, אתה, אחאב, לא תחזור בשלום מן המלחמה. אבל כל החיילים יחזרו בשלום מן המלחמה. כך הוא אמר, עוד פעם בואו נראה. ויאמר, ראיתי את כל ישראל נפוצים אל הערים, כצאן אשר אין להם רועה. ויאמר השם, לא אדונים לאלה, כלומר אין להם אדון או רועה, ישובו איש לביתו בשלום. ויאמר מלך ישראל ליהושפט, לא אמרתי אליך, לא יתנבא עליי טוב כי אם רע. ויאמר, מיכאי בן ימלה ממשיך ואומר לו ככה, זה המשך דברי הנבואה. ויאמר, לכן, שמע דברי השם, ראיתי את השם יושב על כיסאו. וכל צבא השמיים עומד עליו מימינו ומשמאלו. ויאמר השם, מי יפתה את אחאב ויעל ויפול ברמות גלעד?
ויאמר זה בכו, וזה אומר בכו. ויצא הרוח, ויעמוד לפני השם, ויאמר אני אפתנו. ויאמר אליו, השם במה. ויאמר אצא, והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו. ויאמר, הקדוש ברוך הוא אומר לו לרוח, תפתה וגם תוכל, צא ועשה כן. ואתה, הנה נתן השם רוח שקר בפי כל נביאיך אלה, והשם דיבר עליך רעה. כלומר, סיכום הדברים, אני לא חוזר בי. תצאו למלחמה, כל עם ישראל יחזור, אתה לא תחזור. וזה, יש פה פיתוי שהנביאים מפתים אותך. ורוח, עכשיו שימו לב לרוח הזאת. המדרש, הגמרא שואלת, מי זה הרוח הזאת? מה זה הרוח הזה? זאת הייתה רוחו של נבות הישראלי. זאת אומרת, הנשמה של נבות הישראלי התנדבה להיות רוח שקר בפי כל הנביאים, והקדוש ברוך הוא שלח אותו. כך שדברים נסגרים גם מעבר, אנשים חושבים זה נסגר, כן נכון, הוא כבר ירש את הקרן, עברו 3 שנים, נראה שהכל מסודר, שום דבר לא קרה, נכון? לא, הדברים נסגרים. טוב, בכל מקרה, ויגש צדקיה בן כנענה ויקה את מיכהו על הלחי. ויאמר, איזה עבר רוח השם מאיתי לדבר אותך. כלומר, אני קיבלתי נבואה, אומר לו מיכהו, והנבואה שלי היא אמיתית, ואני אומר שהמלך יצליח, מה, השם עבר ממני אליך וסיפר לך סיפור אחר? בקיצור, ביזו אותו, את אותו מיכהו, ולא קיבלו את דברי נבואתו. אבל, אתם יודעים, יש אנשים שהם כופרים, אבל כשהם מגיעים למצב קריטי, גם אם הם כל הזמן כפרו והתריסו, באיזשהו מקום הם פוחדים. זה מה שקרה לאחאב. אחאב הבין שמיכאל ונמלא כנראה צודק. זאת אומרת, הוא חשש לפחות. כי כל הנביאים האחרים אמרו לו שהכל בסדר, בשם השם. הם אמרו לו בשם השם שהכל בסדר. עכשיו, הוא יודע שהם נביאים איתם. יש פה 401 נביאים. אני לא יודע אם צדקיה בן כנענה היה חלק מ-400 או היה 401. מול מיכאל ונמלא. ומיכאל ונמלא, יש לו הרגשה שהוא תמיד נגדו. כן? אבל, זה לא צחוק. הוא אומר לו, אתה לא תחזור מהמלחמה. אז באיזשהו מקום הוא פוחד. גם אם הוא כופר ומטריס, אבל באיזשהו מקום זה פחד, כי יש איזו נבואה שלך תדע, אולי זה נכון. אז בואו נראה מה קרה. ויצא הרוח ויעמוד לפני השם, ויאמר אני אפתנו, ויאמר אליו השם במה, ויאמר יצא והייתי רוח שקר בפי כל נביאיו, ויאמר תפתה וגם תוכל, צא ועשה כן. ואתה הנה נתן השם רוח שקר בפי כל נביאיך אלה, והשם דיבר עליך רעה. כלומר הוא אומר לו, כל הנביאים פה אומרים דברי שקר, זה נבואה שקרית, כלומר הם חושבים שהם קיבלו את זה מהשם, אבל למעשה זה פיתוי של רוחו של נבות הישראל. ויגש צדקיה בן כנענה ויקד מיכהו על הלחם, ויאמר איזה עבר השם, עבר רוח השם מאיתי לדבר אותך, ויאמר מיכהו, הנך רואה ביום ההוא אשר תבוא חדר בחדר להיחווה. אז מיכהו פונה לצדקיה ואומר לו, אתה תראה ואתה, כשדברי הנבואה שלי יתקיימו, אתה תתחבא מבושה. ויאמר מלך ישראל, קח את מיכהו, ויאמר מלך ישראל, כלומר אחאב, קח את מיכהו והשיבהו אל עמון שר העיר ואל יואש בן המלך. כלומר, שימו אותו במאסר. ואמרת, כה אמר המלך, שימו את זה בבית הכלא ואכילו לחם, לחץ ומים לחץ עד בואי בשלום. וכשאני אחזור בשלום, אז נראה לו שהנבואה שלו לא צודקה. ככה הוא היה, כאילו, עושה, כאילו הוא משחק אותה בטוח בעצמו, כאילו, תשימו אותו בכלא, כשאני אחזור בשלום, אז נדבר שוב. אבל הוא אומר שהוא יחזור בשלום, ככה הוא אומר בפה, מה הוא אבל בליבו חושב. ויאמר מיכהו, אם שוב תשוב בשלום, לא דיבר השם בי. ויאמר, שמעו עמים כולם. אוקיי, זאת תהיה ההוכחה. אם תחזור בשלום, סימן שאני נביא שקר. ככה אומר לו מיכהו. ויהיה מלך ישראל ויהושפט מלך יהודה רמות גלעד, הם יוצאים למלחמה. אז למה יהושפט יוצא איתו? רגע, נראה את זה בהמשך. ויהיה מלך ישראל ליהושפט. עכשיו, שימו לנו הוא עושה כאן. הוא מפחד. הוא בתוך עצמו רועד מפחד שהנבואה של מיכהו תתקיים. אפילו שהוא שיחק אותה חזק ובטוח בעצמו. ואז הוא בא ליהושפט ואומר לו, בוא נתחפש. כדי שלא יזהו אותי שאני המלך. כי היה בגדי מלכות למלך ישראל ובגדי מלכות למלך יהודה והיו יודעים, כלומר זה היה מין מדים כאלה שידעו מי הוא מלך ישראל ומי הוא מלך יהודה. ויאמר
ישראל ליהושפט. כלומר, אחאב אומר ליהושפט, התחפש ובוא במלחמה, ואתה לבש בגדיך, והתחפש מלך ישראל ויבוא במלחמה. ומלך ארם, כלומר בן הדד, ציווה את שרי הרכב אשר לו 32 למור, לא תילחמו את קטן ואת גדול, כי אם את מלך ישראל לבדו. לא רוצה מלחמה. אני רוצה, אני יודע שמי שיזם את המלחמה הזאת זה אחאב, הוא הטרגט פה. אל תילחמו עם אף אחד, רק אותו, חפשו אותו. ויהי כראות שרי הרכב את יהושפט. והם התחפשו, הרי יהושפט לבש את הבגדים של אחאב. כן? הם החליפו בגדים. אז עכשיו הם מחפשים את מלך ישראל, ויהי כראות שרי הרכב של, של, של ארם, את יהושפט, והם אמרו, אך מלך ישראל הוא, ויסורו עליו להילחם, ויזעק יהושפט. ויהי כראות שרי הרכב, כי לא מלך ישראל הוא, וישובו מאחריו. כלומר, הוא אמר להם, זה לא, אני יהושפט, אני מלך יהודה. אז הם שבו מאחריו, והם הבינו שעכשיו יש להם בעיה. הם לא יכולים לזהות איפה נמצא מלך ישראל. אני לא בטוח שאחאב לבש את הבגדים של, של, של יהושפט, יכול להיות שהוא סתם לבש מדהים. אז מה קרה? מה שקרה זה שהייתה יריה לאוויר. כדור טועה. כדור טועה, בדיוק. מה שקרה, ויהי כראות שרי הרכב כי לא מלך ישראל הוא, וישובו מאחריו. מעניין, נכון? ואיש משך בקשת לתומו, כדור טועה, ויקה את מלך ישראל בין הדבקים ובין השריון. מה שקרה הוא ירה חץ לאוויר, והחץ הזה נכנס למלך ישראל לאחאב בין הדבקים ובין השריון, בין הקשקשים של הזה, פגע בו, והוא נפצע, נפצע קשה. ואיש משך בקשת לתומו ויקה את מלך ישראל בין הדבקים ובין השריון, ויאמר לרכבו, זה שנהג את הרכב שלו, הפוך ידך והוציאני מן המחנה כי אוכלתי, נפצעתי. ותעלה המלחמה ביום ההוא, והמלך היה מועמד במרכבה נוכח ארם וימות בערב. ויצוק דם המכה אל חק הרכב. עכשיו יש פה כמה דברים, אני לא אכנס עכשיו לפרטים, אבל הוא מת שמה במרכבה בדרך חזרה הביתה. ויעבור המנדה במחנה כבוא השמש למור, איש אל עירו ואיש אל ארצו, המלחמה נגמרה. וימות המלך ויבוא שומרון ויקברו את המלך בשומרון את אחאב. וישטוף את הרכב על בריכת שומרון וילוקו הכלבים את דמו והזונות רחצו כדבר השם אשר דיבר. לא ניכנס עכשיו לפרטים פה. ויתר דברי אחאב וכל אשר עשה ובית השם אשר בנה וכל הערים אשר בנה עליהם כתובים הספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב אחאב עם אבותיו וימלוך אחזיהו בנו תחתיו. Hey, אז המלך הבא עכשיו זה אחזיה, תזכרו את השם. ויהושפט בן עשה מלך על יהודה בשנת 4 לאחר מלך ישראל, יהושפט בן 35 שנה במולכו ו-25 שנה מלך בירושלים, ושם אמו עזובה בת שלחי. וילך בכל דרך עשה אביו שהיה מלך צדיק, לא שר ממנו לעשות הישר בעיני השם. אך הבמות לא שרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות, יש איסור של בנות, כי מהרגע שיש בית מקדש אסור להקריב קורבנות באף מקום. רק בבית המקדש, ואת הדבר הזה יהושפט לא הסיר, כלומר עדיין אנשים הקריבו קורבנות על כל מיני במות שהם הקימו נגד האיסור בתורה, שאסור להקריב בשום מקום אלא בבית המקדש. וישלם יהושפט עם מלך ישראל. עכשיו אנחנו רואים שהיה שיתוף פעולה בין יהושפט לבין מלך ישראל, למרות שיהושפט היה מלך צדיק, ואחריו היה מלך רשע. רשע התמכר לעשות הרע בעיני השם, ובכל זאת היה שיתוף פעולה ביניהם, למרות שיהושפט הוא מלך צדיק, אבל הוא שילם על זה מחיר מסוים, כפי שנראה. ויתר דברי יהושפט וגבורתו אשר עשה ואשר נלחם, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי יהודה. ויתר הקדש אשר נשאר בימי עשה אביו, ביאר מן הארץ, ומלך אין באדום ניצב מלך, יהושפט עשה אוניות תרשיש ללכת אופירה לזהם, ולא הלך כי נשברו אוניות בעציון גבר. אז אמר אחזיהו בן אחאב אל יהושפט, ילכו עבדים עבדיך באוניות, ולא עבה יהושפט. כי הוא הבין שיש פה איזה מסר, אם האוניות נשברו, סימן ששיתוף הפעולה הזה עם אחזיהו זה לא בריא, הוא לא טוב. וישכב יהושפט עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך יהורם בנו תחתיו. עכשיו שימו לב למשפחולוגיה פה, זה חשוב, כי עוד מעט נראה. יהורם היה הבן של יהושפט. יהושפט היה הבן של עשה. עשה היה מלך יהודה, היה מלך צדיק, וגם יהושפט היה מלך צדיק, חוץ מהבמות שלא שרו, כן? יהורם, בנו של יהושפט, היה מלך רשע, ביהודה.
היה ביהודה והוא היה מלך רשע, יורם. עכשיו, כדאי לזכור את השם הזה, כי עוד מעט נראה מה היה איתו. וישכב יושבת עם אבותיו ויקבר עם אבותיו בעיר דוד אביו, וימלוך יהורם בנו תחתיו. אחזיהו בן אחאב, מלך על ישראל בשומרון בשנת 17 שנה ליהושפט מלך יהודה, וימלוך על ישראל שנתיים. אחזיהו בן אחאב היה מלך בסך הכל שנתיים, והיה שרה בעיני השם. וילך בדרך אביו ובדרך אמו, איזבל. הוא היה בן של איזבל ואחאב, ובדרך ירובעם בן נבט אשר החטיא את ישראל, ויעבוד את הבעל, וישתחווה לו, ויכעס את השם אלוהי ישראל ככל אשר עשה אביו. זהו, נגמר ספר המלכים א'. עכשיו אנחנו עוברים למלכים ב'. בספר מלכים ב' מתברר כמה דברים שמושלמים, אינפורמציה שמושלמת בספר דברי הימים, שחוזר על האירועים שהיו בתקופת המלכים, הוא מרחיב ומוסיף פרטים. אז בואו נראה, אני מקווה היום עוד פעם להספיק שלושה פרקים, את פרק א' וב' במלכים ב' ואת פרק כ"א בספר דברי הימים, ואז נוכל לקבל את התמונה. ויפשע מואב בישראל אחרי מות אחאב. ויפול אחזיה, אחזיהו היה הבן שלו אמרנו, של אחאב, נכון? והוא היה מלך רשע, והוא נפל. הוא נפל בעד הסבכה. הסבכה בעלייתו אשר בשומרון. כלומר, היה שם עליית גג, והמשטח היה משטח לא של רצפה, אלא רצפה מחוררת כזאת, כדי שהאור יגיע גם לקומה שלמטה, והוא הלך על המשטח הזה, וזה קרס, והוא נפל וחלה. כלומר, הוא נפצע קשה. ויפול אחזיה בעד הסבכה ועלייתו אשר בשומרון, ויחל. כלומר, הוא נפצע קשה, הוא היה פצוע, וישלח מלאכים ויאמר אליהם, לכו דרשו בבעל זבוב אלוהי עקרון, אם אחיה מחולי זה. אלוהי עקרון זה הפלישתים בדרום הארץ, לכו תשאלו את בעל זבוב, מה הסיכוי שלי להחלים? ואז אליהו נכנס שוב לתמונה. ומלאך השם דיבר אל אליה תשבי, קום עלה לקראת מלאכי אחאב מלך שומרון ודבר אליהם, המבלי אין אלוהים בישראל אתם הולכים לדרוש בבעל זבוב אלוהי עקרון? ולכן, כה אמר השם, המיטה אשר עלית שם לא תרד ממנה, כי מות תמות, וילך אליה. כלומר, אליהו הנביא, מוסר לו מסר, אתה הולך למות. אמור, זה היה שנתיים אחרי שהוא התחיל למלוך. וישובו המלאכים אליו היום, ואמר להם, מה זה שבתם? הרי הייתם צריכים ללכת עד עקרון, נכון? וחזרתם מהר מדי. ויאמרו אליו, איש עלה לקראתנו, ויאמר אלינו, לכו שובו אל המלך אשר שלח אתכם, ודיברתם אליו, כה אמר השם, המבלי אין אלוהים בישראל, אתה שולח לדרוש בבעל זבוב אלוהי עקרון, לכן המיטה אשר עלית שם, לא תרד ממנה כי מות תמות. וידבר אליהם, כלומר המלך, אחזיה, אומר להם, מה משפט האיש אשר עלה לקראתכם? וידבר אליכם את הדברים האלה. ויאמרו אליו, איש בעל שיער, ואזור, ואזור, אור אזור במותניו. ויאמר, אליה התשביעי הוא. הוא זוכר את הסיפורים על אליה התשביעי מאבא שלו. עכשיו שימו לב איך אליהו מתואר, איש בעל שיער, והוא אזור אזור, יש לו אזור בד. אור, סליחה, אזור אזור, אור אזור במותניו. ואזור אור אזור במותניו. אז המלך החזיה, שוב, שמע, וכמו אבא שלו, גם הוא מפחד. בכל זאת, אליהו הנביא זה אליהו הנביא. והוא אומר לו, אתה הולך למות. אז הוא רוצה ללכת לעצור אותו, את אליהו הנביא. תראו מה קרה. אוקיי, פסוק ת'. וישלח אליו שר 50 ו5. כלומר, הוא שלח אליו מפקד בצבא עם 50 חיילים. שיביא אותו. ויעל אליו, והנה יושב על ראש ההר, וידבר אליו איש האלוהים, המלך דיבר רדה. כלומר, רד מאיפה שאתה נמצא, בוא למלך. ויענה אליהו וידבר אל שר החמישים, ואם איש אלוהים אני, תרד אש מן השמיים ותאכל אותך ואת חמישך. ותרד אש מן השמיים ותאכל אותו ואת חמישיו. וישוב, וישלח אליו שר 50 אחר, וחמישה, ויען וידבר אליו איש האלוהים, כה אמר המלך, מהרה רדה. ויען אליהו וידבר אליהם, אם איש אלוהים אני, תרד אש מן השמיים ותאכל אותך ואת חמישך. ותרד אש אלוהים מן השמיים, ותאכל אותו ואת חמישיו. אז 102 חיילים, כולל המפקד שלהם, שילמו בחייהם על הניסיון מעצר הזה של אליהו. ויען אליה, אוקיי, וישוב, וישלח שר 50, שלישי,
שלישים וחמישה. ויעל ויבוא שר החמישים השלישי ויכרה על ברכיו לנגד אליהו ויתחנן אליו וידבר אליו איש האלוהים תיקר נא נפשי ונפש עבדיך אלה חמישים בעיניך. הנה ירדה יש מן השמיים ותאכל את שני שרי החמישים הראשונים ואת חמישיהם ואתה תיקר נפשי בעיניך. ויאמר מלאך השם אל אליהו רד איתו אותו אל תירא מפניו ויקום וירד אותו אל המלך. וידבר אליו, כה אמר השם, יען אשר שלחת מלאכים לדרוש בוועד זבוב אלוהי עקרון, המבלי אין אלוהים בישראל לדרוש בדברו, לכן המיטה אשר עלית שם לא תרד ממנה כי מות תמות. וימות, כי דבר השם אשר דיבר, אשר דיבר אליהו, וימלוך יהורם תחתיו בשנת שתיים ליהורם בן יהושפט מלך יהודה, כי לא היה לו בן. כלומר, מי זה היהורם הזה? יהורם הזה הוא אח שלו, אח של אחזיה. כי לאחזיה לא היה בן. אז המלוכה עברה לבן האחר של אחאב, שקראו לו יהורם. אז עכשיו יש שני מלכים בשם יהורם. יהורם בן יהושפט הוא מלך יהודה, ויהורם בן אחאב, שהוא המלך. ויתר דברי אחזיה הוא אשר עשה, לא הם הכתובים בספר דברי הימים, למלכי ישראל. זהו, אז זה הפרק הזה. ועכשיו בא הפרק הכי דרמטי בסיפור של אליהו הנביא, פרק ב'. עכשיו זה קשור, וכאן קורה דבר מאוד מרתק. בואו נראה, נעבור לפרק ב'. פרק ב' במלאכים ב'. מה קורה לי? זה עדיין לא שמע. רגע, ופה מתחילים הדברים להתחמם. עוד רגע נראה. לא שנת כסף. פרק ב', ספר מלאכים ב'. ויהי בעלות השם את אליהו בסערה השמיים. וילך אליהו ואלישע מן הגלגל. הפרק הזה פותח בזה שבפרק הזה יתואר איך אליהו עלה בסערה השמיים. כלומר, זה היה בזמנו של אחזיהו, בשנה השנית לאחזיה, אז אליהו נעלם. בואו נראה איך. ויאמר אליהו אל אלישע. אלישע היה המשרת שלו, הוא תמיד הלך איתו בכל מקום, ואז בא אליהו ואומר לאלישע ככה. ויאמר אליהו אל אלישע, שב נא פה, כי השם שלחני עד בית אל. כלומר, אני צריך ללכת לבד, אז תישאר אתה כאן, ואני הולך לבית אל. ויאמר אלישע, חי השם וחי נפשך עם זבקה. וירדו בית אל, אז הוא הלך איתו בכל זאת ביחד. ויצאו בני הלוויים אשר בית אל אל אלישע, ויאמרו אליו, וידעת כי היום השם לוקח את אדונך מעל ראשך? ויאמר, גם אני ידעתי. איך חשוב? מה שאתם יודעים, גם אני יודע. אז אתם לא מחדשים. ויאמר לו אליהו, אלישע, שב נא פה, כי השם שלחני יריחו. כלומר, הוא רוצה להשאיר אותה עכשיו בבית אל, ולהמשיך לבד ליריחו. ויאמר, חי השם וחי נפשך, אם יזבקה ויבואו יריחו. ויקשו בני הלווים אשר ביריחו אל אלישע, ויאמרו אליו, וידעת כי היום השם לוקח את אדונך מעל ראשך, ויאמר, גם אני ידעתי, איך חשוב. ויאמר לו אליהו, שב נא פה, ביריחו, כי השם שלחני הירדנה. אני הולך לנהר הירדן. ויאמר, חי השם וכן נפשך עם אזבקה, וילכו שניהם. וחמישים איש מבני הלווים הלכו ויעמדו מנגד, מרחוק, ושניהם עמדו על הירדן. ויקח אליהו את הדרתו, אותה אדרת אליהו המפורסמת. אתם זוכרים את האדרת הזאת? כשהוא הלך למנות את יהושפט, אז הוא שם את אדרתו עליו. זה אדרת אליהו. אוקיי. ויקח אליהו את אדרתו, ויגלום, ויקה את המים, ויחצו הנה והנה, ויעברו שניהם בחרבה. קריאת ים סוף. כלומר, משה רבנו עשה קריאת ים סוף. יהושע, כשהם חצו את הירדן, מהירדן עמדו, וגם כאן זה קרה לאליהו ואלישע, כשהם חוצים באדרת אליהו, הוא פשוט גרם למים להיעצר, והם הולכים ביבשה, הם חוצים את הירדן. ויקח אליהו את הדרתו, ויגלום ויקט המים, ויחצו הנה והנה, ויעברו שניהם בחרבה. ויהי כעוברם, ואליהו אמר אל אלישע, שאל מה אעשה לך בטרם אלקח מעמך. אני הולך להיפרד ממך. אם יש לך איזו שאלה, איזו בקשה, תבקש. ויאמר אלישע, ויהינה פי שניים ברוחך אליי. ואלישע הולך על גדול, אומר לו, יש לי בקשה לבקש, אז אם אתה נפרד ממני, אני רוצה שכשאני אמשיך אותך, אני אהיה פי שניים ממך, מבחינת העוצמה הנבואית. כן? ויאמר, אליהו אומר לו לאלישע, הקשית לשאול. זה בקשה דרמטית, גרנדיוזית. אבל הוא אומר לו, בוא תראה, אם תראה אותי לוקח מאיתך, יהי לך כן, ואם אין, לא יהיה. זה יהיה הסימן, אם תראה אותי שאני נלקח מאיתך, אם אתה תראה איך אני נלקח מאיתך, אז אתה תהיה פי שניים יותר ממני, אם לא, אז לא.
ויהי הם ההולכים הלוך ודבר, כלומר, בעבר השני של הירדן, הם הולכים הלוך ודבר, והנה רכב אש וסוסי אש, ויפרידו בין שניהם, ויעל אליהו בסערה השמיים. ואלישע ראה והוא מצעק, אבי אבי, רכב ישראל ופרשיו, ולא ראה הוא עוד, ויחזק בבגדיו ויקראם לשניים קראים. כלומר, הוא עשה קריאה כי הוא איבד את רבו, את מורו ורבו. הוא עשה קריאה, אבל הוא ראה אותו. הוא ראה את אותו רכב אש וסוסי אש שלקחו את אליהו. וירם את אדרת אליהו אשר נפלה מעליו, וישוב ויעמוד על שפת הירדן. ויקח את אדרת אליהו אשר נפלה מעליו ויקה את המים, ויאמר, איה השם אלוהי אליהו, אף הוא ויקה את המים, ויחצו הנה והנה, ויעבור אלישע. ואז אלישע עבר בים באלישע. זאת אומרת, היה שם שוב קריאת הירדן לאלישע, שהשתמש באותה אדרת אליהו. ויראו בני הלווים אשר ביריחו מנגד, ויאמרו, נח הרוח אליהו על אלישע, ויבואו לקראתו וישתחוו לו ארצה. ויאמרו אליו, הנה נא יש את עבדיך 50 אנשים בני חיל. ילכו נא ויבקשו את אדונך, פן נשאו רוח השם וישליחהו באחד הערים ובאחת הגאיות. ויאמר, לא תשלחו, אין מה לשלוח, אתם לא תמצאו אותו. ויפצרו בו עד בוש, ויאמר, שילחו. וישלחו 50 איש ויבקשו 3 ימים ולא מצאו. וישובו אליו והוא ישב ביריחו, ויאמר אליהם, הלא אמרתי עליכם, אל תלכו. ויאמרו אנשי העיר אל אלישע, הננה מושב העיר טוב, כאשר אדוני רואה, והמים רעים, והארץ משקלת. כלומר, יריחו זה אזור פורה, אבל יש לנו בעיה של מים, המים הם מים שכששותים אותם, אנשים מקבלים מחלות ומתים. ויאמר, קחו לי צלוחית חדשה, ושימו שם מלח, ויקחו אליו. ויצא אל מוצא המים, וישלך שם המלח, שם מלח. ויאמר, כה אמר השם, ריפאתי למים האלה, לא יהיה משם עוד מוות ומשקלת. וירפו המים, כלומר, נרפאו המים עד היום הזה, כדבר אלישע אשר דיבר. וכאן אנחנו מתחילים להגיע לאלישע, כלומר, איך הוא ממשיך את דרכו של אליהו. ויעל משם בית אל, והוא עלה בדרך, ונערים קטנים יצאו מן העיר, והתכנסו בו, ויאמרו לו, עלה קרח, עלה קרח. מה קרה? צחקו עליו, שהוא קרח. עלה קרח, עלה קרח. עכשיו שימו לב, זה מעניין, כדאי לשים לב לזה. אליהו, רבו של אלישע, היה איש בעל שיער. והתלמיד שלו היה קרח. אז הקונטרסט הזה גרם לאותם נערים להתכנס בו. מה, אתה נביא, אתה קרח. כי אתה לא, זה לא הנביא שהכרנו, היה לו בלורית. ויפן אחריו, ויראם, ויקללם בשם השם. ותצאנה שתיים דובים מן היער, ותבקרנה מהם 42 ילדים. וילך משם אל הר הכרמל, ומשם שב שומרון. יש עוד ביטוי, מאוד מוכר, שזה המקום שלו. תראים את הביטוי לא דובים ולא יער? זה המקום. הגמרא אומרת שזה לא באמת היה. לא דובים ולא יער. או היה יער, אבל לא היו דובים. ואחרי לא דובים ולא יער. זה הסיפור. כלומר, הסיפור הזה עם ה-42 נערים, אגב, כל העניינים האלה צריכים הסבר, שאין לי זמן עכשיו להיכנס אליו. כלומר, מה זאת אומרת שאליהו ככה שורף שם 100 אנשים? ועכשיו אלישע, אמרו לו מה שאמרו לו, אז בסדר. האמת היא שהוא נביא בתחילת דרכו, ואם יתחילו לזלזל בו, אז כל המסר הנבואי שלו, אז, אבל עדיין, 42 ילדים, מי היו 42 ילדים האלה? למה הם שילמו בחייהם על העניין הזה? אז יש פה עניינים מאוד גדולים בקבלה, גלגולי נשמות, סיפורים מורכבים. טוב, בכל מקרה זהו. עד כאן, בתנ"ך, התיאור של אליהו. הוא עלה בסערה השמיימה, ומעכשיו בספר מלכים לא נשמע עליו יותר. מעכשיו הדיון הוא באלישע, שהוא הנביא הבא, אגב. אני מנסה לדבר עליו, במידה והסדרה הזאת תמשיך. אני רוצה לעבור עכשיו לספר דברי הימים. ובספר דברי הימים יש כמה דברים מאוד מעניינים. בואו נראה. אני עובר עכשיו למוצגת בשעה טובה, ואז תוכלו גם לראות את זה. ספר דברי הימים, בעת פרק כ"א. וישכם יהושפט עם אבותיו, אנחנו זוכרים, נכון? יהושפט היה, רוב הזמן היה בחפיפה של מלכות עם אחאב,
הוא מת. וישכב יהושפט עם אבותיו, ויקבר עם אבותיו בעיר דוד, וימלוך יהורם בנו תחתיו. עכשיו שימו לב מה כאן קרה. יהורם אמרנו, היה בנו של יהושפט, והוא היה מלך רשע, מאוד רשע, יהורם. הוא היה משלושה דוד המלך, הוא היה מלך ביהודה. אבא שלו היה צדיק, וסבא שלו היה צדיק, עשה ויהושפט, אבל הוא, נראה מה קרה. וימלוך יהורם בנו תחתיו, ולא אחים, בני יהושפט, עזריה ויחיאל וזכריהו ועזריהו ומיכאל ושבטיהו, כל אלה בני יהושפט מלך ישראל. נכון, צריך להבין פה למה זה כתוב כאן, ויש סיבה לזה, אני לא זוכר אותה עכשיו. כל אלה בני יהושפט, יהושפט היה מלך יהודה כמובן. אבל כתוב כאן מלך ישראל, אני אחר כך אנסה לברר למה. אז אתה זוכר שראיתי משהו, אני לא זוכר את זה עכשיו. כל אלה בני יהושפט מלך ישראל, ויתן להם אביהם יהושפט מתנות רבות לכסף ולזהב ולמגדנות, עם ערי מצורות ביהודה, ואת הממלכה נתן ליהורם, כי הוא הבכור. זאת אומרת, הוא הבן הבכור, אז הוא יורש העצר, הוא יהיה המלך. אבל ליתר הילדים הוא נתן, נתן להם ערים קטנות, ונתן להם רכוש וכן הלאה. כן? ויקום יהורם על ממלכת אביו, ויתחזק, ויהרוג את כל אחד בחרב. הוא הרג את כל האחים שלו, הילדים של יהושפט, הרג אותם, כי הוא חשב שהם מסכנים אותו, או אבא שלו נתן להם ערים, הוא רצה להשתלט על הערים האלה גם, הוא רצח את האחים שלו. יהורם. והיה גם יהורם על ממלכת אביו להתחזק ויהרוג את כל אחד בחרב. וגם משרי ישראל. כלומר, הוא גם פגע בשרים. בין 32 שנה יהורם למלכו, ושמונה שנים הלך בירושלים. וילך בדרך מלכי ישראל, כאשר עשו בית אחאב, כי בת אחאב הייתה לו לאישה. מה שקרה זה שיהושפט, זוכרים, אמרנו שהוא היה בקשר מדי הדוק עם אחאב, יהושפט, הוא חיתן את הבן שלו, את יהורם, עוד בחייו, יהושפט, עם הבת של אחאב. עכשיו, הבת של אחאב, אל תשכחו, היא הבת של איזבל גם. והיא הייתה מרשעת לא קטנה, מאוד אכזרית, אנחנו נראה, קראו לה עתליהו. עתליה. עתליה הייתה הבת של אחאב שנישאה ליהורם בן יהושפט מלך יהודה. ולכן, הוא הלך בדרכי מלכי ישראל של אחאב ועומרי ויהורם בן נבט, למרות שהוא היה מלך יהודה. וילך בדרך מלכי ישראל כאשר עשו בית אחאב, כי בת אחאב הייתה לו לאישה. והיה עשרה בעיני השם, ולא אבא השם להשחית את בית דוד למען הברית אשר קראת לדוד. וכאשר אמר לתת לו ניר ולבניו כל הימים. בימיו פשע אדום מתחת יד יהודה, וימליכו עליהם מלך. ויעבור יהורם עם שריו וכל הרכב עמו. כלומר, אדום, שהיו משועבדים ליהודה, החליטו למרוד, ואז יהורם הולך עם שרה וכל הרכב עמו, ויהי קם לילה, ויח את אדום הסובב אליו ואת שרי הרכב, ויפשע אדום מתחת יד יהודה עד היום הזה. אז תפשע לבנה, בעת ההיא, מתחת ידו גם כן. למה? כי עזב את השם לאבותיו, גם הוא עשה במות בערי יהודה, ויזן את יושבי ירושלים ללשון הזנאה. ולא תטורו אחריכם, אשר אתם זונים אחריהם, ויזן את יושבי ירושלים, כלומר, הוא מדיח אותם לעבוד עבודה זרה, וידח את יהודה, ויבוא אליו מכתב מאליהו הנביא. בואו נזכור, על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים פה על יהורם בן יהושפט. בסדר? ומגיע אליו מכתב מאליהו הנביא. הבעיה היא שאליהו הנביא כבר עלה אז בסערה השמיים כמה שנים קודם לכן. איך הגיע המכתב הזה? אז בואו נראה, יש פה סיפור מאוד גדול, בואו נראה. ויבוא אליו מכתב מאליהו הנביא לאמור, כל אמר השם אלוהי דוד אביך, תחת אשר לא הלכת בדרכי יהושפט אביך, ובדרכי עשה מלך יהודה, ותלך בדרך מלכי ישראל, ותזנה את יהודה ואת יושבי ירושלים כאזנות בית אחאב, וגם את אחיך בית אביך הטובים ממך, הרגת. הנה השם, נוגף מגפה גדולה בעמך. ובבניך, ובנשיך, ובכל רכושך, ואתה בחולאים רבים, במחלת מאיך, עד יצאו מאיך מן החולי ימים על ימים. וירא השם אל יהורם את רוח הפלישתים, והערבים אשר על יד כושים, ויעלו ביהודה ויבקעו, וישבו את כל הרכוש שנמצא לבית המלך, וגם את בניו ואת נשיו לא נשאר לו בן, כי אם יהואחז קטון בניו. ואחרי כל זאת, מגפו השם במאב לחולי, לאם מרפא, ויהי לימים מימים וכעת צאת הקץ לימים שנים יצאו מאב עם חוליו וירד בתחלואים רעים ולא עשו לו עמו שריפה כשריפת אבותיו
ב-32 שנה היה במולכו, 8 שנים הלך בירושלים, וילך בלא חמדה, ויקברו בעיר דוד ולא בקבורות המלכים. זה היה סופו של היותו יהורם, שהיה נשוי לעתליה, ביתו של אחאב. עכשיו, הגיע אליו מכתב מאליהו, ולכן אני מביא את זה כאן, כי הסיפור, הנבואה של אליהו לכאורה לא נגמרה, למרות שהוא עלה בסערה השמיימה. בואו תראו עכשיו את הסיפור הזה. אומר רש"י, ויבוא אליו מכתב מאליהו, לאחר שעלה על השמיים, בא לו כתב זה של נבואה זו. אחרי שאליהו עלה בסערה השמיים, הוא שלח מכתב ליהורם. המלבין מבאר, מכתב מאליהו, זה היה אחר הילקחו. הוא מבואר, כלומר, מזה מתברר שהוא, אליהו, חי וקיים, ונגלה בזה העולם לפעמים כקבלת חז"ל. יש גילוי אליהו, אליהו לא מת, אליהו עלה בסערה שמיימה, והוא מתגלה בעולם, והגילוי הראשון שלו אחרי שהוא עלה בסערה שמיימה היה המכתב הזה. ויען שאליהו ניבא על כליון בית אחאב, והוא היה חתן אחאב, כילה נבואתו בו שיהיה נכלל באובדן בית אחאב. כמו שאחזיה שהיה נכד אחאב מת עם יהורם. אז זה הסיפור של אחזיה, אני לא אכנס אליו. עכשיו, בכל מקרה, כדי להשלים את הנבואה של אליהו על אובדן בית אחאב, אז אליהו שלח מכתב, עכשיו, הרלב"ג מבאר את זה, הרד"קס, בואו נראה. ויבוא אליו מכתב אליהו הנביא, זה היה אחר שעלה, ועניין זה כי נגלה אליהו ברוח נבואה לאחד מן הנביאים ושם בפיו דברי המכתב הזה. ואמר לו שיכתבו במכתב ויביא המכתב ליהורם. ויאמר לו שזה המכתב שולח אליו אליהו כדי שיחשוב יהורם שזה המכתב בא לו מן השמיים. ויכניע לבבו וידע כי רעה גדולה עשה. ואנחנו יודעים כי זה היה אחר שעלה. כי בימי יהושפט כבר עלה. כי כתיב כאשר התחבר יהושפט עם יהורם בן אחאב ללכת למלחמה על מואב. ויאמר ליהושפט האם פה נביא ויאמרו פה אלישע בן שפט אשר יצק מים על ידי אליהו. ואלישע לא נפרד מאליהו עד עלותו. ועוד שאמר אשר יצק, ואילו לא עלה, עדיין היה אומר אשר יוצק מים. כלומר, שיהושפט היה כבר אחרי המלחמה שהייתה שם עם יורם, שיהושפט מבקש נבואה, אז מספרים לו על אלישע. למה אלישע? יש את אליהו. אלא מה? שכבר בתקופת יהושפט הוא עלה לשמיים. ואילו לא עלה עדיין, היה אומר אשר יוצק מים. ובסדר עולם אמר, כי כבר היה לאליהו 7 שנים שנגנז כשבא ליהורם המכתב ממנו. זה היה 7 שנים אחרי שהוא עלה בסערה השמיים. טוב, החלק האחרון אני אנסה לעשות אותו בקצרה, כי אנחנו כבר גולשים עם הזמן, וזה קצת ארוך, אבל אמרתי, אני רוצה לסיים את זה כאן. זה הסיפור המופלא של אליהו הנביא. כמו שאמרנו, אליהו נביא מאוד מסתורי. אנחנו לא יודעים מאיפה הוא בא. כלומר, כתוב שם שהוא אליהו התשבי מתושבי גלעד. כן? אבל מי הוא? מי הוריו? על יהושפט אנחנו יודעים, על אלישע אנחנו יודעים שאלישע הוא בן שפט, על הרבה לוויים אנחנו יודעים מי אבא שלו. על אליהו הוא מופיע פתאום ואומר לאחאב לא יהיה תל ומטר כי אם לפי דברים בפרק י"ז בספר, ראינו את זה בשיעור הראשון ואז הוא גם נעלם והוא חוזר אחרי זה גם להופיע במכתב הזה ואחרי זה בבית מדרשם של התנאים והמקובלים הזוהר הוא כתוב המון פעמים שאליהו הנביא נגלה בבית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי הארי הקדוש כתוב, יש המון כתבים של הארי הקדוש שמבאר את הזוהר, את דברי רבי שמעון בר יוחאי אז בכל הכתבים של הארי כתוב שמה שאלה הדברים שכתב רבי חיים ויטל מפיו של הארי שלמד מפי אליהו. וגם בתלמוד מוזכר הרבה פעמים שאליהו הנביא מופיע בבית מדרשם של התנאים, של האמוראים, כלומר יש לו תפקידים ושליחויות אחרי שהוא עלה בסערה השמיים. מי? מה הסיפור של אליהו? אז כאן מסתבר דבר מעניין. זוכרים? בפעם הקודמת, בסוף השיעור הקודם, שאלנו, או שאלתם כאן, שאיזבל רדפה את כל הנביאים ועשתה אותו למבוקש והוא ברח למדבר סיני והקדוש ברוך הוא נגלה אליו אז הוא אומר לו, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיקח את נפשו כי לא טוב אנוכי מאבותיי, נכון? מה הוא רוצה להגיד בזה? הוא רוצה למות, הוא רוצה למות. למה הוא מבקש בקשה כזאת והוא מזכיר כי לא טוב אני מאבותיי? אז בואו נראה. יש דמות אחרת שמופיעה בתנ״ך, וזה דמותו של פנחס. אחרי הסיפור של בלעם, שבלק קרא לו לקלל את ישראל, והוא נמצא מברך, והוא אחרי זה יעץ לבלעם להחטיא את בני ישראל עם בנות מואב, נכון?
ואכן הוא החטיא אותה מבנת מואב, ואז פנחס יצא ויקח רומח בידו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, לקח רומח בידו והרג את זמרי. וכתוצאה מזה שר הקצף שהיה על עם ישראל, כמו שכתוב בתחילת פרשת פנחס, וידבר השם, סמר במדבר, פרק כ"ה, וידבר השם למשה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא קליתי את בני ישראל בקנאתי. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו לזרוע אחריו ברית כהונת עולם תחת אשר קינא לאלוהיו ויכפר על בני ישראל. אנחנו מוצאים את פנחס כקנאי. קנאי, הוא מקנא להשם. אנחנו מוצאים את אליהו שאומר, קנאו קינאתי להשם. כי ירסו את מזבחיך ועברו את בריתך, נכון? אז כתוב פה שהקדוש ברוך הוא אומר לפנחס, אני נותן לו את בריתי שלום. מה זה שלום? שלום זה שלמות. שלום, השורש למילה הזאת היא עוד שני הרגמים, שזה שלמות. בתנ"ך, בנבואה של הנביא האחרון, נבואת מלאכי, יש פירוט נוסף בקשר לעניין הזה. בריתי הייתה איתו החיים והשלום. הוא מדבר פה על הכהן, מדבר פה על פנחס. בריתי הייתה איתו החיים והשלום. כלומר, השלום כולל חיים. ויתנם לו מורה ויראני מפני שמניחת, ותורת אמת הייתה בפיו, והעבלה לא נמצא בשפתיו. בשלום ובמישור הלך איתי, ורבים אשיב מעוון. כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות. לא? ובסוף הזה מזכיר את הברית של השלום. הוא מוסיף עוד דבר. שלום וחיים. בריתי הייתה איתו החיים והשלום. אנחנו אומרים את זה אגב בתפילת 18 בברכה האחרונה. שים שלום, טובה וברכה. חיים. זאת אומרת, חיים ושלום מוזכרים שם. כן. לא? עכשיו. במדרש, בתלמוד, בילקוט שמעוני, על פרשת פנחס. אמר רבי שמעון בן לקיש, פנחס הוא אליהו. פנחס הוא אליהו. עכשיו, הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שאני נותן לו את בריתי שלום. בריתי הייתה איתו החיים והשלום, ומה שהוא בעצם עשה, מה שהוא קיבל, זה שהוא קיבל את הפרס על זה שהוא קינה את קינת השם והרג את זמרי ומנע את המגפה מעם ישראל. שהוא לא ימות לעולם. פנחס. זה נקרא, בריתי הייתה איתו החיים והשלום. עכשיו, אותו פנחס, בן אלעזר בן אהרון הכהן, האריך ימים. האריך ימים, אבל לא תמיד, הוא מופיע במקומות שונים בתנ"ך כבר בספר שופטים ובמקומות שונים, נראה עוד מעט. אמר רבי שמעון בן לקיש, פנחס הוא אליהו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה נתת שלום בין ישראל וביני בעולם הזה, אף לעתיד לבוא. אתה הוא שעתיד ליתן שלום ביני לבין בניי, שנאמר, הנה אנוכי שולח לכם את עלייה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. רבי אליעזר אומר, הסב הקדוש ברוך הוא שמו של פנחס בשמו של אליהו זכור לטוב מתושבי גלעד. מלמד שעשה תשובת ישראל בהר הגלעד, שנאמר, הנה נותן לו את בריתי, בריתי הייתה איתו החיים והשלום. ונתן לו חיי העולם הזה וחיי העולם הבא, ונתן לו שכר טוב, והייתה לו לזרוע אחריו ברית כהונת עולם. זה נדרש, ילקוט שמעון. הרלב"ג, בפירושו לספר מלאכים, אומר כך, על הפעם הראשונה שמופיע אליהו הנביא, בפרק י"ז. ויאמר אליהו תשבי מתושבי גלעד, הנה זכר, זכר זה לעוצם הפלגת חטאת אחאב, שאף על פי שראה תהיו מה שיעד הנביא לו מנהרה על חטאותיו, לא שב מפני זה אל השם. וראוי שתדע, כותב הרלב"ג, שכבר הסכימו קצת רבותינו זיכרונם לברכה, כי פנחס זה אליהו, מפני מה שמצאו ביניהם מן ההתייחסות. והיה נזכר בתורה שהשם יתברך נתן לו את בריתו שלום. ואמר הנביא, בריתי הייתה איתו החיים והשלום. ולזה ידמה שכבר נתן השם לפנחס אורך ימים נפלא. והנה מצאנו שהיה כהן בימי פילגש בגבעה בסוף תקופת השופטים. שזה כמה 200 שנה אחרי הכניסה לארץ. יותר, 300 שנה, 300 ומשהו שנים. ובימי דוד מצאנו כתוב, ופנחס בן אלעזר נגיד היה עליהם לפנים והשם עמו. הוא כבר בא לנו בספר שופטים, כי הוא היה מלאך השם שנראה אל גדעון ואל יפתח בתקופת השופטים. והיה נושא אותו רוח השם כמו מלאך השם. כמו שמילנו, מצאנו גם כן באליהו. ולזה אמר, ותורה יבקשו מפיו כי מלאך השם צבאות הוא. ולזאת הסיבה אמר לפנים והשם עמו. והנה מצאנו באליהו, שאמר השם יתברך, קח את נפשי, כי לא טוב אנוכי מאבותיי. רוצה לומר, שאין לו לחיות תמיד בזה העולם, אבל ימות כדרך כל הארץ, כי לא טוב מאבותיו. ומצאנו גם כן שלא מת בעת אשר לוקח מעל ראש אלישע, וזה כי אחר זה בא מכתב
נכתב אליהו אל יהורם בן יהושפט, כמו שנזכר בספר דברי הימים. והנה התבאר, כי זה היה אחר זה, לפי שאלישע לא היה נביא כי אם אחר שלוקח אליהו מאיתו, כאומרו נחה רוח אליהו על אלישע. והנה מצאנו כי אלישע ניבא בימי יהושפט, כאומרו חי השם אשר עמדתי לפניו, כי לולי פני יהושפט אני נושא. וזה לעוד כי אליהו היה חי אחר זה. ואם אמור אומר כי כבר כתב זה אליהו קודם אותו, ובא מכתב ליהורם אחר מות אליהו, אמרנו לו בלתי אפשרי הוא זה. כי כבר נכללו בדברים הם עניינים שלא ייתכן שיאמרם הנביא קודם מיותם, והוא מה שגינה הוא על שלא הלך בדרכי אבותיו הטובים, והלך בדרכי מלכי ישראל, והרג את אחיו ואת אביו הטובים ממנו, ויעד אותו שישיגהו עונש נפלא על זה, כמו שנזכר שם. וזה לא ייתכן שיעיד בו הנביא קודם לעשות החטאים, כי אף על פי שיראה הנביא באיש אחד שכבר יחטא, חטא הנה מה האיש ההוא יוכל להישמר, שלא יחטא, כי השם לא יכריח את האדם שיחטא, ושמהו בעם בעל מחירה כדי שימלט מהרעות הנפשיות והגופיות, כמו שבארנו בשלישי מספר מלחמות השם. והנה, אם לא היה יכול להימלט מזה, לא היה ראוי שיענש עליו, כי הוא אנוס בעשיית החטא הוא, וזה מבואר מאוד. ולזה, הוא מבואר שלא מת אז אליהו, כלומר כשהוא עלה בשערה השמיימה, ולא נעשה את בקשתו במה שאמר, קח נא את נפשי. ולזה תמצא שאמרו, שאמר מלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, עם ה' הידיעה, הנביא, ולפי שמצאנו זה, האורך הנפלא מן החיים לאליהו, והנה מצנו גם כן לפנחס, כמו שזכרו, שזכרנו, ומצנו בשניהם נשיאות רוח השם אותם כאילו הם מלאכי השם, ומצאנו ברית החיים לפנחס, כמו שזכרנו, הנה מן הראוי שנאמר, כי פנחס זה אליהו, כי יותר ראוי שיונח זרות אחד משיונחו שתי זרויות. כלומר, אם זה שני דמויות, אז זה יותר מדי קוינסידנט זה. והנה אמר שהוא מתושבי גלעד, כי שם מתיישב בימים ההם, והנה היה דרך פנחס שיהיה נעלם זמן ארוך מהאנשים, כלומר, בחברת ה... החברה, ואחר כך היה נראה כמו שיראה במה שזכרנו בספר שופטים. קיצור, מה שיוצא כאן, והדברים מאוד ארוכים ומבוארים בקבלה, שאליהו לא מת, וזאת הייתה ברית שניתנה לו, שהוא לא מת, וזה פנחס, והוא האריך ימים, וגם אחרי שהוא עלה בצרה השמיים, הוא עדיין קיים, והוא עתיד לחזור באחרית הימים, ולבשר על ביאת הגאולה. אז הוא לא ניבא כשהוא היה פנחס. איך? כשהוא היה פנחס כאילו, הוא לא ניבא. כן. אז זה הוא הזכיר שהוא כן ניבא, כי בתקופת השופטים מוזכר שהוא נגלה לגדעון ולנפתח. זה אותו מלאך השם שבא בשליחות נבואית, כן. רגע, אבל הוא לא היה כל הזמן, מי אז שהם יצאו ממצרים, כל הזמן הוא היה במצב חיות בעולם הזה, או שהוא עלה כן, כן, כמו לא, שעכשיו? לא, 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 אז הוא היה כל הזמן כאן. עד שהוא עלה בשערה השמיים, אז הוא עלה בשערה השמיים. בקיצור, זה מה שהוזכר כאן, יש פה עוד כל מיני דברים, אבל אנחנו נעצור כאן. הנה, אנחנו מוצאים שגם באליהו כתוב, והנה דבר השם אליו למה אומר לך פה אליהו, והוא אומר, קנו קינאתי להשם צבאות. כמו פנחס, שקינה את קינאתי. טוב, אז זהו. נסיים בדברי הנבואה ודברי הנחמה האלה. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, ונבוא ויקט את הארץ חרם, אז במהרה בימינו תבוא גאולה, ונזכה כולנו לראות את אליהו, שיבוא ויבשר עד משיח בן דוד. אבל למה הוא עלה בצורה כל כך דרמטית, השמיים? אז זהו, העניין שהוא לכאורה לא היה יותר ראוי להיות נביא, כי הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך תמנה את אלישע. זאת אומרת, אתה קינאת, אתה מדי קנאי, זה לא... סיימת את התפקיד שלך, כי גם אליהו בעצמו, כמו שאמרנו, הרגיש מאוד מאוד מתוסכל מזה שהוא עושה כל מיני דברים ועושה כל מיני מופתים וזה משפיע לרגע ואחרי זה, זה לא עובד. זה לא עובד. אז לכן, כאילו, הקדוש ברוך הוא אמר לו, בוא אני תמנה תחתיך את אלישע, אתה צריך לעבור, נותן לו אפגרייד. יכול להיות שהשיטה שלו... זאת אומרת, הוא נותן לו תפקידים אחרים. אבל יכול להיות שהשיטה שלו, הוא הרגיש שהשיטה הזו של קנאות לא עובדת. היה לו, תראי, יש פה מדרש שאני דילגתי עליו, בואי רגע נחזור אליו רק מכיוון שאתם שואלים. הזוהר אומר, אליהו היה קנאי, נכון? הוא אומר, קנו קינאתי להשם אלוהי צבאות. אז הזוהר אומר, בספר בראשית פרשת לך לך, תחז, בואו רגע, בקדמי תכתיב, בהתחלה כתוב, מה לך פה אליהו? הוא כתיב, קנו קינאתי להשם אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל. אמר לו, חייך. כלומר, הוא אמר לו, בני ישראל עזבו את בריתך. זאת אומרת, זו הייתה הטענה של אליהו, שהם הפרו את הברית. אז הקדוש ברוך הוא ביקר אותו על זה, ואמר לו, אל תגיד את זה, הם לא עזבו את הברית. חייך, הוא אומר לו,
כל אתר, דהי נשים הקדיש שהיה שמו לבלניים ובישראל, אנט תזדם עם תמן. אתה תראה שאת ברית המילה הם לעולם לא יבטלו. וזאת הברית. את זה הם לא יבטלו לעולם. ולכן אתה, שאמרת שהם עזבו בריתך, מעכשיו אתה תהיה חייב להיות נוכח בכל ברית מילה של כל ילד יהודי בעולם. זה מה שהזוהר כאן אומר. כל אתר, דהי נשים הקדיש שהיה שמו לבניים ובישראל, כל פעם שיעשו ברית מילה ויעשו את ה... רושם הזה בבשר שלהם, אתה תזדם את תמר, אתה תהיה חייב להיות נוכח שם. ופומה דאסיד וישראל עזבו, הפה שהעיד שישראל עזבו את בריתך, הוא יסיד, הוא יעיד שישראל מקיימים את הברית הזאת. ולכן בברית מילה אנחנו אומרים, זה הכיסא של אליהו נביא זכור לטוב, אליהו מלאך הברית, נכון? כן. היינו שם, שבנביא קורא לו, מלאך, מלאך, מלאך הברית אשר. הנה שלך לפניך וכו'. זהו. דבר נוסף, זה יש לו כמובן את התפקיד לגלות מי המשיח באחרית הימים, כשיבוא הזמן של הגאולה. זהו, אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו עם משיח בן דוד. אמן, כן. הרחמנו ישלח לנו את אליהו הנביא, זכור לטוב. כן, אמן. מסר לנו בשורות טובות, ישועות. ממש, אחרי החבר'ה האלה ביחד יבואו. כן.